איך הפרקליט עלה למעלה? אולי תאמרו לי. איך הפרקליט עלה למעלה? אולי תאמרו לי. תמיד היו לו כישורים לחברים ולקשרים, ולא הזיק גם בגדול שטיפ טיפה היה בשמאל. פסק על עוד מבנה חורג, בראש הברנג'ה התברג, ואז קיבל כתב אמנה כעורך הדין של המדינה. כשהפרקליט עלה למעלה, זה לא מובן, זה לא מובן. כשהפרקליט עלה למעלה, זה לא מובן, זה לא מובן. הוא את ידיו חיכך בגיל, ויושבר ביתן נתחיל, ובתנופת השיכרון נוריד בדרך את מדרון. אמרו, היי רגע במחילה, אתה נציג הממשלה. אז הוא אמר, כן, זה מצחיק, איך לא הבנתם זה הטריק? איך קרה? שהפרקליט עלה למעלה, זה לא מובן, זה לא מובן. איך קרה? שהפרקליט עלה למעלה, זה לא מובן, זה לא מובן. בכל תוכנית הוא נערץ, נהיה סלב גם בבגץ. פחות אהוד היה הבחור, רק אצל משמו הציבור. הגיע ראש הממשלה, ביקש נו די תזרוק מילה. אמר לו הפרקליט, תצא או גם לך אני תקמוצה. איך קרה? שהפרקליט עלה למעלה, זה לא מובן, זה לא מובן. איך קרה? שהפרקליט עלה למעלה, זה לא מובן, זה לא מובן. אל תנסו אותו להזיז, זה מצדכם יהיה פזיז, כי יש חוקים פה ומשפט, והיועץ הוא דמוקרט. איך קרה? שהפשפש עלה למעלה, עכשיו מובן, עכשיו מובן. איך קרה? שהפשפש עלה למעלה, עכשיו מובן, עכשיו מובן.